وسنستهدف رفح، المنطقة التي تعتبر معقل حركة حماس، سيأتيها الدور لا محالة. ובוחנים לאפשר חזרה של עזתים מדרום לצפון הרצועה, ייתכן שבהתחלה רק נשים וילדים, או לאפשר נושא שנבחן גם תנועה של עזתים לאזורים אחרים בתוך הרצועה. המטרה היא כמובן להפחית את העומס סמוך לגבולותיה. I'm not going to comment or opine on every military strategy or tactic that we hear discussed. You're a